נאדיס אלה ערוצי אנרגיה. איך קוראים לזה ברפואה סינית? מרידיאנים. הסינים קוראים לזה מרידיאנים, היום הם קראו לזה נאדיס. לא בדיוק אותו סיסטם, אבל אותה מחשבה. מעבר לגוף הפיזי, יש גוף ענק שהוא גוף אנרגטי, מחובר לגוף הפיזי, בתברור והוא מפמפר אותו באנרגיה. עכשיו תראו לכם שהגוף האנרגטי שלי אין לו הרבה אנרגיה, אתם יודעים מה יקרה לי בגוף הפיזי? אני עייפה, אני מדוכאת, יהיו לי כל מיני עניינים, כי הדלק בא מהגוף האנרגטי. לפי הכתובים של היוגה, יש 72,000 נאדיס, 72,000 ערוצים. עכשיו אתם מבינים מה אנחנו צריכים לעשות? לדאוג שהם יהיו נקיים, לדאוג שהם יהיו פתוחים, לדאוג שאנרגיה זורמת. מה החיים קלים ליוגים אתם חושבים? אבל כיף. כן? אז אנחנו בתרגולי היום צריכים לדאוג שהגוף האנרגטי הזה יפתוח, שהאנרגיה תזרום בו. אז תזכרו, כל כאב, כל דיכאון, כל תסכול, זה בא לנו מהחסימות שיש בגוף האנרגטי, שבעצם מפמפם את הגוף הפיזי. יש לנו 7 צ'קרות. כל 72,000 הנאדיס, כל 72,000 ערוצי האנרגיה, יוצאים מהצ'קרה הראשונה, איך היא נקראת? ומשם כל ה-72,000 נאדיס, ערוצי אנרגיה יוצאים ויוצרים לכל אחד מאיתנו את הגוף האנרגטי.